גם אני, משפחתי, ילדיי, נכדיי, תלמידיי וכל מי שיש לי השפעה עליו, נהיה היום בהפגנה. אנחנו נהיה בהפגנה לא בגלל שאנחנו מבינים למה השרים, אנשי הממשלה, שאמורים לעשות את הרפורמה, והם באים היום להפגין נגד עצמם שהם לא עושים את הרפורמה, אנחנו נהיה שם כי כל עם ישראל מגיע, וכשעם ישראל מתאסף יש הקהל, אנחנו מצטרפים להקהל, להיות יחד עם היהודים שבעד מדינה יהודית, בעד ארץ ישראל, עם ישראל ותורת ישראל. בואו כולכם בהמונכם.